אוקיי, אז שלום לכולם. אני היום אעשה לכם סקירה של משחקים ואפליקציות לאייפוד טאץ' 4.34, למרות שהוא גם לכל אייפוד או אייפון. נתחיל ממשחק שנקרא פרוט נינג'ה, משחק מאוד נחמד. שבמשחק אתם בעצם צריכים לחתוך פירות וככה לשבור את השיאים של עצמכם. משחק מאוד נחמד. אסור שהפירות יפלו למטה. כשהן נופלות למעלה, רואים פה את האיקסים, אז נהיה איקס אדום, תראו. הופה, נפלו שתי פירות, שתי איקסים. אסור גם לחתוך את הפצצות, כי אז מסיימים את המשחק. בקיצור, משחק מאוד מאוד נחמד. אפשר גם למצוא באפסטור משחק חינמי כזה, שנקרא פרוט נינג'ה לייט, אבל הוא לייט, ככה שזה לא הכי טוב. נמשיך עם משחק עם אפליקציה מאוד מאוד נחמדה, אפליקציה ישראלית, קוראים לה אייקולולוי, שבעצם אתם בוחרים סבתא ואז היא עושה קולולוי. מאוד נחמד ולתהנו. יש גם את טורקינג בן 2 ואת קט. תראו, הוא מדבר אחריי. שלום. מאוד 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 נחמד בקיצור. עוד משחק שהוא גם לא חינמי, אבל יש גם את המשחק נינג'אמפ, לא הדלקס, שהוא חינמי. זה נקרא נינג'אמפ דלקס. יש כאן 4 עולמות, לא כמו בנינג'אמפ. בנינג'אמפ יש רק את הקלאסיק. אתם בוחרים עולם ואסור שהנינג'ה שלכם ייפול. רואים את הנינג'ה שלי? אני במגע במסך מקפיץ אותו לצד השני ככה, ואסור שהוא ייפול או ייפגע ממשהו. רואים? הנה הוא נפל לי, הוא נפגע. ואז אני מסיים את המשחק ומתחיל אחד חדש. בקיצור, מאוד נחמד. יש גם את המשחק דודל ג'אמפ, שהוא גם מאוד מאוד נחמד. היה הראשון ב-USA. ובקיצור, צריך להקפיץ את היצור הזה ואסור שהוא ייפול. תראו, אני אתחיל מההתחלה. יש כל מיני דברים בהמשך, חוץ מהקפיץ. הנה רואים, יש כובע הליקופטר, טרמפולינה, הרבה מאוד דברים. יש גם מפלצות בדרך שהן לא עוזרות, הן מפילות אותך למטה. משחק מאוד נחמד, הוא גם לא חינמי באפסטור, אבל למי ש-CDI יכול להשיג אותו בחינם כמובן. כל המשחקים שהראיתי עד כה, למי ש-CDI יכול להוריד אותם מהאינטרנט בחינם. עוד משחק, הפעם חינמי באפסטור, שאני מאוד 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 אהבתי, נקרא מגה ג'אמפ. יש לכם מין יצור כזה, ואתם צריכים להקפיץ בהזזה של האייפוד, ואסור שיפול. המטבעות הם אלה שמעיפים אותו למעלה ושעוזרים לו להתנוע בעצם. תראו, לוחצים על פליי ומשחקים. משחק מאוד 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 יפה. בואו תראו. הנה, בוחרים שלב. אני הגעתי לשלב 3, שזה שלב די מתקדם, ומחכים שזה יעלה כמובן. הנה, רואים את הסנאי הזה? צריך להקפיץ אותו למעלה ולתפוס את המטבעות. יש גם כל מיני צ'יפרים בדרך, כמו מטריה, כל מיני. הנה, רואים שהוא נופל, אז בעצם נפסלים. מאוד נחמד. אני אראה לכם משחק אחרון ואז אני אעבור לאפליקציה מאוד מאוד נחמדה. המשחק הזה מאוד מאוד יפה.
אני מזכיר, אני בסוף הסרטון יגיד את כל השמות. אני אזכיר אותם. למשחק הזה קוראים סופר הופ, והוא חינמי באפסטור. משחק מאוד מאוד נחמד. אתם בוחרים דמות וצריכים לעבור מחבל לחבל בלי שהיא תיפול, בעזרת הזזת האצבע בעצם. רואים? בדרך אוספים מטבעות ויש גם צ'ופרים, כל מיני דברים מאוד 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 יפים. אז ככה ראינו את נינג'אמפ דלקס, את מגה ג'אמפ, דודל ג'אמפ, ראינו את פרוט נינג'ה וגם ראינו את סופר הופ. עכשיו אני אראה לכם עוד משחק שמאוד מאוד מאוד אהבתי, נקרא Out Samoser. זה בעצם משחק שצריך למעוך בו נמלים וזבובים, ואסור למעוך את הדבורים. כשמעוכים את הדבורים בעצם נפסלים. רואים? ככה עוברים שלבים, משלב לשלב. כל שלב זה נעשה יותר קשה, יש נמלים גדולות, נמלים קטנות, הרבה נמלים. רואים? אני אלחץ על הדבורה, נפסלתי. משחק מאוד מאוד נחמד. עכשיו בואו נראה לכם. זה אפליקציה לעיצוב, זה נקרא לוק סקרין. יש עוד הרבה כאלה, תרשמו לוק סקרין ותראו את כל השאר. אפליקציה לעיצוב נעילה בעצם. הנה רואים? זה נגיד המסך שאני רוצה. אני יכול להחליף, לשנות מסכים. יש פה הרבה מסכים. זה יכול להיות מסכי בית, זה יכול להיות מסכים ללוק, לנעילה שלפני ההפעלה. הרבה מסכים מאוד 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 נחמדים. יפים מאוד. בואו אני אראה לכם דוגמה. המסך הזה שאתם רואים, המסך של האייפוד שלי וגם הנעילה שלו, זה אני הצבתי. שניהם אני הצבתי. טוב, היה מאוד מאוד נעים להעביר לכם את המשחקים האלו, וניפגש בסרטון הבא.